מה המצב, חברים? אני בעולם שאני הולך לפוצץ להם את הביצים, אני לא יודע מה איתכם. יאללה, כמובן, בייבי, זה עולם שאני הכי טוב בו. איזה סתום, 120, אלף, לא, סחטן על התמונה. כמובן, יאללה, קדימה. מה המצב לכם? אנחנו בפרק רביעי. חמישי, סליחה שהתבלבלתי. יאללה, היום יום הולדת לאבא שלי. כן חברים, ב-16/5. וזה היום אני עושה מלא סרטונים לכבוד היום הולדת של אבא שלי. ראיתם את האינטרו שלי? תעשו לייק. עבדתי עליו קשה, אז אגב, ואם אתם לא שומעים אותי הכי טוב זה בגלל שמשהו ברמקול שלי לא משהו, ובגלל זה אני לא עושה גם את זה שתקשיבו עכשיו אם אני עושה את זה. נכון, לא תשמעו אותי. הנה, מה המצב? לא שמעתם כלום, אז אני לא עושה את זה. למה לעזאזל כולם שולחים לי? אני אשים גם אחד כזה. מה, אני פרייר? יאללה, בוא נגיע ל500. יאללה, קדימה, בייבי, קדימה, יופי. עכשיו את זה נשים על זה. אחד כזה. לא הטפטפה אחרה הזאת. שנייה. יאללה, כמובן, בייבי, ביץ', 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 יו, ביץ', יו, ביץ'. היי. יו, איז... פעם אחת מישהו ענה לי כן, והתחלנו לדבר, ולא שלחנו אחד לשני ושרדנו עד שלב 40 כששאלתי אותו. וזה אני כל פרק כמעט שואל. רק שהסתום הזה לא עונה לי. נו, אני צריך 2 שקל. גם 30, טוב. אין לי משהו שיפוצץ בלוני ברזל בהסוואה. עכשיו יש לי. וואו, הוא לא מפסיק לשלוח לי, גם אני יכול. טוב, אני אגיע קודם כל ל-1400. אני אפסיק שזה יעלה לי הרבה, שזה יעלה לי כל... זהו. לעכשיו זהו. ואם אתם שואלים אותי למה אני לא משפר את זה, כאילו את עצמכם, בגלל שזה לא עושה כלום חוץ מזה שזה גורם לבננות להישאר יותר זמן אם אני לא לוקח אותם. אבל כמו שאתם רואים, אני לא נותן לזה לקרות שיהיו בננות בלי שאני אקח. פשוט שמים זה עכבר בתוך השטח האפור, וזהו. זה לוקח לבד. אני אשים את זה על האחרון. ואז את הכוסים הזה אני אשים... אוי, לא שמתי אותו. אחר כך אני אשים עוד מלא בננות. מה זה מלא? אני אשים עוד 2, 3. יאללה, אני אשים 300, זה לא הרבה. 200. תודה באמת.
אני לא יודע מה אני אשים. קודם כל אני אשים עוד בננות, שיהיה לי עוד כסף. כאן. אחלה, זה קולט את הכל. קולט את שניהם. ראיתם בשניות מלא כסף. זהו, שלב 15, להפסיק להתעסק עם הבננות ולהתחיל להתעסק עם הגנה. אני אשים את זה ועוד אחד כזה, אחר כך אני אשים את זה. קדימה, אני צריך 500, יאללה. אני מתכוון לשים כאן 1, 2, 3, עוד 3 כאלה, כאן 2, כאן שורה. קיצור, הכל יהיה מלא כאלה. קודם כל אני שם אחד כזה על האחרון שיעט לי את הספינות ויעצור את הבלונים. אוי שיט, אין לי מה שיפוצץ ספינות. אוקיי, אני חייב עוד כאלה. יאללה, מהר, 2500, אין לי זמן, אני חייב. וואי, מה זה הציפוף הזה? זה השעון שלי עדיין מתפקד. איזה חור השעון זה? כמה כסף יש לי? 2,000. שלב 19. שיט. מה נשים? את זה או את זה? אני אשים את זה. אני חייב עוד נינג'ה. יש לו קרישים, אין לי סיכוי עליו כשיש לו קרישים. אוקיי, יאללה, מהר. חייב. מה לשים, את זה או את זה? את זה. יש לי את המכה מיוחדת, יופי. עכשיו אני אשים את זה. עכשיו זה יביא לי מלא. ראיתם מה מעניין עליי? אוקיי, הוא כבר העלים את הכל. ייי, גם אני העלמתי, לא את הכל. יש. איזה כיף, זה מעט את הכל. אז הדבר הזה זה מעט את הכל חוץ מאת הנשקים. זה כאילו על הילוך 2 רק ההגנה. הלך עליי. אם יש ספינה אדומה, הלך עליי. הוא יעצור את הספינה האדומה. לא, אני אמכור את הניסים. אחד כזה. איפה אני אשים? אני אשים כאן. שיט, יש לו 7 קרישים.